אני רוצה להסביר, כן, אבל אני רוצה להסביר משהו. מה זה שונה ממה שהיא אמרה? היא אמרה שאם אתה מת אתה לא חושב, אתה לא חי, נגיד אתה אין לי שכל. אני מחפש משהו, מה ההבדל במה שאני מחפש לבין הפתרון שהיא הציעה? אני, משהו שאפשר לדעת עליו, אבל מה שיש מעבר למוות אפשר לדעת עליו. אני אגיד לך שהתנאי לשכל זה הקיום שלי, ואני קיים. אם אני מת, אני לא יכול להגיד לך את זה, אני יכול להגיד לך רק בחוויה שלי. זאת אומרת, אני יכול לדעת על זה. אם אני רואה מישהו שהוא מת, אני לא יודע מה הוא... אז מה אנחנו מחפשים בעצם? זה מה שזה תלוי בו, זה שבי ידע בין שכל. אז מה ההבדל? הנה, בלי חיים. אוקיי, בוא תסביר. מה המהות של מה שאנחנו מחפשים כרגע? לפי דעתי, שיכול להיות, יש הנחה, לפחות מבחינתי, ששמתי לב לפעמים, שאם אני חושב שאם אני אמות לגוף פיזי, עדיין התודעה שלי תיעלם. אני לא בטוח בגלל העניין הזה. יכול להיות שאם אתה טעות בגוף, עדיין תהיה בחיסרון, עדיין התודעה תהיה כן בצורה כזאת או אחרת. זאת אומרת, שהמבחינה הזאת יכול להיות שעדיין אולי תחשוב. איך? לא יודע. אבל יכול להיות, יש אפשרות טוב. ואני אומר, אתה תלך על השור של השכל. למרות שכשאמרת איך לא יודע, השאלה איך היא לא שאלה חכמה, מה זה איך, למה לא? אני לא יודע איך. ואיך אתה חושב עכשיו? גם אני לא יודע. בסדר, לא, אבל אמרת רגע, ואם תגיד לי, ואם איך אני אחשוב אחרי שאני אמות, איך לא יודע. כאילו שזה יותר ברור איך אתה חושב אחר, מה אתה חושב אחר. לחשוב זה לא כרוך במאמץ, אתה יודע, זה כולה לחשוב. כשאתה ישן, אתה אדם אם אתה בלי רגליים, בלי ידיים, אתה יכול לחשוב שאתה רץ, זה לא צריך. לא צריך גוף בשביל לחשוב. זה רק לחשוב, לכן נגיד, אם אני אמות, אני צריכה לחשוב, לא יודע איך. למרות שמה שאני בדקתי, צריך גוף, אומנם אולי לא יכול גוף פיזי, אבל גוף מסוים, הפרדה מסוימת. בסדר, אבל זה לא, אבל זה בסדר. הפרדה יכולה להיות לך בלי גוף, בלי שאתה שומע, בלי שאתה רואה, בלי שזה. נכון. אוקיי, אז מה אנחנו מחפשים פה עכשיו? אז את השורש, זה השורש של השור. זה יסגור את הסיפור גם וגם. מה אנחנו מחפשים עכשיו? עכשיו אנחנו מחפשים את ה... לדעתי את ה... בסיס לשכל. אבל מה ההבדל בין מה שהיא הציעה למה שאני מחפש? מה בטוח? למה שזה יהיה בטוח? מחשבה. למה מה שהיא אמרה זה לא בטוח וביחד? זה גם וגם. חותכת שניהם. מה שהיא אמרה על המוות, זה לא מחויב מצד הגדרתו. אפשר להגיד שזה נכון, אפשר להגיד שזה לא נכון, אפשר להביא הרבה השאלות ותיאוריות. נכון. אבל אנחנו מחפשים משהו, שאם הוא לא יהיה, שנבין פה, כשאת אומרת, אם בן אדם מת, הוא לא חושב, אוקיי? איפה אנחנו מבינים את זה? בשכל. אבל גם השכל עצמו מבין שזה לא מחויב וזה נכון. אוקיי? עכשיו, אנחנו כרגע מחפשים משהו, שבשכל עצמו, שאנחנו נגיע לאיזה משהו שנגיד, אם הוא לא יהיה קיים, לא יהיה שכל, אבל שהשכל עצמו יגיד, כן, זה בטוח נכון. שזה לא בגלל תצפיות שראיתי, לא ראיתי, חשבתי, פרשתי, שיהיה משהו שנכון לצדוק דעתו. אז בואו ננסה עכשיו עוד פעם, מה הדבר שאם, שהוא קיים בתוך כל השכלים שבעולם? איזה דבר בלי, בלעדיו לא יכול להיות שכל? אני אגלה לך? אוקיי. בטח יכולה להגיד שהוא אמר את זה, וכולם בלי שאמרו את זה, סדר, אוקיי. אני יודע, אני שניהם את זה. מה? תסתכלי, ברמה העקרונית תראי. תגיד לדוגמה, יש פה שולחן? פה אין שולחן, נכון? עכשיו, אם לא היה לך שכל, היית יודעת שיש פה שולחן? היית יודעת שאין פה שולחן? לא יודע. אוקיי, עכשיו, מה הדבר שאם אנחנו נשנה לך במנגנון, שלא תוכלי לדעת שום דבר? שזה דווקא בשאלה הראשונה ששאלתי אותה בהתחלה. מה, באחר אחר שאלתי אותם, במה תלוי לדעת? מה צריך כדי שתוכלי לדעת משהו? כדי לדעת, את צריכה שתהיה לך יכולת להפריד בין דבר לדבר. את יכולה להפריד זה, שונה מזה. אם איכשהו תצליחי לשכנע את עצמך שכל הדברים לא שונים אחד מהשני, את לא יכולה יותר לחשוב. או, שעדיין תמשיכי לחשוב רק על דבר אחד וזו יהיה חסר משמעות. אם עוד פעם, אם פה איכשהו יקרה תהליך שבו כל הדברים יראו לך זהים, יכול להיות שאתה תמשיכי לחשוב רק על דבר אחד, כי
הם שניים. וכשחושבים על דבר אחד, אז במילה, אפשר להגיד יודעים הכל, אפשר להגיד לא יודעים שום דבר, בסדר? אבל אין לך יותר, זה איבד את מה שנקרא פה מחשבה. כאילו, נגמר מה שאת מכירה. מה הבנת לפני איך עושים את זה? האם כשאת אומרת את זה, את באמת מצליחה לראות שכל התחושות, מחשבות, רגשות, רצונות, כולם נשענים על זה שאת מפרידה בין דבר לדבר? אה, כן. אז על מה אמרת לו? שאני מבינה את מה שאני, שאיך באמת אפשר לעשות את זה עכשיו? כאילו אפשר להגיע למוצא. אוקיי, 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 אוקיי. אז בואו נגיד, אוקיי, קודם כל זה ברור הסיפור. כל מחשבה, תחושה, רצון, רגש, קונפליקט, לא משנה, זה תמיד, זה זה ולא זה, זה זה ולא זה, זה ולא זה, זה ולא זה. אם תגיע למצב שאין הבדל בין אהבה לשנאה, אתה לא יותר אם אתה אוהב או שונא. לא, כאילו זה נחמד, אבל אני חושבת שזה כאילו מתחיל מהמקום שאני אוהב את השני שלו מגבל. כן, כן, אבל, אבל, אבל. אתה תמיד אוהב את השני שלו מגבל, אבל לא, מה זה כל... אבל עכשיו מנסים לצאת מהלוק, להגיע לזה הצעה. אבל אני אומרת, כאילו, זה נראה לי פשוט לא... נראה לך לא הגיוני? באמת, חקרת את זה בהיגיון של אחד הסוף וגילית שזה לא הגיוני? לא יכולה להגיד שעד הסוף. יפה, אז אני חקרתי את זה עד הסוף וגם אחרי הסוף, וזה מאוד הגיוני. עכשיו בואי נסביר למה זה הגיוני אפילו. בואי נסביר למה זה הגיוני. במוח, כל פעם שאתה מדמיין שני דברים, אתה תמיד מדמיין עוד משהו שלישי. זה נכון? במוח, במחשבה, ברצון, במודעות, במה שזה לא יהיה. כל פעם כשאתה חושב על משהו, אתה חושב על שלושה דברים. בואי נבדוק, כשמישהו אמר, אני חושב משמע אני קיים, כשהוא אמר את זה, יש שלוש מסקנות. אם אני חושב, יש שלושה דברים שקיימים. לא, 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 לא. כדי שמשהו אחד יהיה קיים, צריכים לקיים שלושה. או מה שלושה? אני חושב מחשבה. כמו שאמרת קודם, שניים, אז תמיד יש משהו מקיף. נכון, נכון, נכון. כדי שמשהו יהיה קיים, צריך עוד כמה ההפך שלו, וצריך עוד כמה מקיף שלהם. בדיוק. את לא יכולה לחשוב על משהו בלי שחשבת על שלושה דברים. זאת אומרת, חושבת על שולחן. כשאת חושבת על שולחן, כשאת אומרת שולחן, את בעצם מדמיינת מה זה לא, את מדמיינת משהו שהוא לא שולחן, ובו זמנית את מדמיינת את מה שמקיף את שניהם. נכון? מה הבא? שאם אני חושבת על משהו אחד, אני חושבת על משהו לא, ומה שמקיף את זה? נכון, אני זה ביחס אני, לא אני והמקיף. בדיוק, אין. עכשיו, האם יש לך אפשרות כלשהי, וצריך להיות בטוח בזה במאה אחוז, האם את מסוגלת לחשוב על משהו בלי לחשוב על השלושה האלה? תחשבי, תתמצי. אולי אפשר לחשוב על משהו בלי לחשוב על משהו או לא. מה זאת אומרת? את חושבת, נגיד אומרת שולחן, זה תמיד בתוך משהו. כשאת אומרת שולחן, אין שולחן, זה תמיד בתוך משהו. בתוך משהו. משהו גדול ממנו, משהו גדול. זאת אומרת, כשאת חושבת על שולחן, את חושבת על שלושה. כשאת חושבת על אין שולחן, אדם חושבת על שלושה. וגם כשאת חושבת על המהות, אז בעצם חושבת על האין מהות ועל המקיף שלהם. אתה לא מודע? גם כשאתה חושב על המקיף, אתה בעצם חושב על המקיף, ביחס לצורות, ואז יש משהו שמקיף את שניהם. מי לא מודע לזה? את לא מודעת לזה. עכשיו את מודעת לזה? ממש לא. את לא מודעת? לא, כשאני מסתכלת על טלוויזיה, אני מסתכלת על שולחן. אבל תנסי רגע לחשוב, תנסי לחשוב. אבל אני רואה דבר אחד, אני לא רואה את כל... אני לא רואה ממה זה מורכב. אני אמרתי שאת רואה מה זה מורכב. כשאת רואה, מסתכלת על טלוויזיה, את מבינה שבשנייה שאת חושבת על טלוויזיה, להגיד זה טלוויזיה, זה בעצם... זה חייב להיות שיש משהו שזה לא טלוויזיה. אם לא היית יודעת שיש משהו שהוא לא טלוויזיה, יכולת להגיד זה טלוויזיה? אני שואל אותך. כן. לא, כן. אם אני מחפק לך את כל אוצר המילים מהמוח, את יכולה להגיד על משהו שהוא טלוויזיה? למה לא? אם את לא יודעת כלום, רק את המילה טלוויזיה, יש משמעות למילה טלוויזיה? אם אני מוכרק לך את כל מה שאת יודעת, רק דבר אחד, במילה האחרונה נשארה, מילה טלוויזיה, יש לה משמעות?
אין מה המשמעות שלה, מה זה טלוויזיה, זה תמיד ביחס למשהו אחר. זאת אומרת שכשאת חושבת על טלוויזיה, זה אומר שבוודאות שאת מודעת לעוד כמה דברים נוספים. אחד, לדברים שהם לא הטלוויזיה, שתיים, ותשימי לב שאין שום אפשרות בעולם שתחשבי על משהו בלי שתחשבי שהוא חלק ממשהו אחר. לחשוב על משהו מוגדר זה בעצם לחשוב על האינסוף שמקיף אותו. בגלל שזה נכון, מה שאמרתי עכשיו, במילה זה אומר שבשכל הבן אדם בטוח שיש מהות אחת שמעווה את הכל. לא, שיהיה מקיף, לא, שיהיה מקיף הכי גדול שאתה חושב עליו. אם אתה חושב עליו באופן ישיר, אוטומטית הוא כבר הופך להיות צורה. אם את חושבים על המהות באופן ישיר, אז היא כבר אוטומטית יפכה להיות צורה, כי אז היא ביחס לצורות, ואז יש משהו שמקיף את שניהם. אוקיי? עכשיו, בוא נחזור אחד אחורה. ככה זה עד הסוף. נכון, ככה זה עד הסוף. אם אתה חושב על הצורה, אתה חושב על ההפך שלה, וממילא אתה חושב על המהות. אתה כאילו רואה את המהות בלי להסתכל עליה. אבל אם אתה מסתכל על המהות ישר, אז היא כבר ביחס לצורות, ואז יש משמעות אחרת שמקיפה את שתיהן. מה איתך? אתה אומר, יש דבר, יש את מה שהוא לא, ויש את מה שמקיף אותו, ויש אותך שרואה את זה. כשאתה חושב על הדבר, אתה לא חושב על עצמך, אתה חושב על עצמך, אתה לא חושב על הדבר, אתה תמיד חושב על שניהם. אז אתה מקיף, אתה נעשה מקיף? לא. אתה לא משתזף, אתה... עכשיו בוא נלך על המחשבה הבסיסית. אני, זה ביחס ללא אני, ביחס למציאות. כשאתה חושב את המילה אני, אתה בעצם חושב שיש משהו שהוא לא אתה. אם לא היית מודע ברגע נתון שיש משהו שלא אתה, לא היית יכול לחשוב על אני. וכשאתה חושב על אני, אתה תמיד חושב על אני חלק ממשהו. אתה לא יכול, אפילו לרגע אחד, בשכל, לחשוב אני, בלי לחשוב אתה לא יכול לחשוב שאתה לא חלק ממשהו. אלא כן אתה הכל, אבל אז אתה מבין את המשמעות של האני. אבל מה? רגע. פה, תראו, תסתכלו טוב טוב שזה עוד משהו שאפשר לחדד אותו. אם יש משהו שאתה לא יכול לדמיין אותו, אפילו אתה לא יכול לדמיין אותו, זה אומר שאתה תמיד חושב על ההפך שלו. אם יש משהו שאני אומר, אתה נסה באופן מודע לחשוב על משהו, ואתה לא מצליח, במילה אפשר להבין שאתה תמיד חושב על ההפך שלו. לדוגמה, אם אני אומר לך, תנסה לחשוב על עצמך בלי לחשוב שאתה חלק ממשהו, האם זה אפשרי? זה לא אפשרי. למה זה לא אפשרי? כי אם אתה חושב על עצמך, אני, אם אתה מסוגל לדמיין שאתה קיים בלי להיות חלק ממשהו נוסף, זה אפשרי רק בתנאי אחד, בתנאי שאתה תהיה סך כל הדברים. אם אתה סך כל הדברים, אז אין דבר כזה אני. אם תגיד לא, אני סך כל הדברים ויש את הדברים, אז עוד פעם זה כבר שתיים, אז אתה עוד פעם חלק ממשהו שהוא גדול ממך, הוא גדול מסך כל הדברים, אבל בצד שאתה חושב אני, אז חושב על מה שלא אני. לא, אבל אמרתי עוד דבר. עוד פעם, אני מסביר משהו. אם אני עושה ניסוי מחשבתי, ואני אומר לך, תנסה לחשוב שאתה לא חלק ממשהו, שאתה קיים בלי להיות חלק ממשהו. אפשר? תחשוב שאתה הכל. אתה יכול לדבר שאתה הכל, אבל אם תחשוב יותר, אבל אם תחשוב שאתה באמת הכל, אז לא, אתה לא יודע מה זה אני כבר. אז אין אני. לכן מחויב שכשאתה חושב אני, עכשיו מאחר שאתה לא יכול לחשוב שאתה קיים ואתה לא חלק למשהו, מחויב שכשאתה חושב אני, אז אתה חושב שיש עוד משהו שמקיף אותך. כי בלעדיו לא יכולת לחשוב על אני. אתה מבין את הדבר? אם כשאתה חושב... מה הבנת? כשאתה חושב על אני, כשאני חושב אני, אני מרגיש שאני חלק מהכל, חלק ממשהו גדול יותר. וגם, הלא אני. אולי, איך אנחנו יודעים שאתה חושב את זה? אם לא הייתי חושב על משהו שאני חלק ממשהו יותר גדול, אם הייתי אומר אני, לא הייתי חושב שאני משהו חלק יותר גדול, אז הייתי חלק, הייתי הכל כאילו, אז בטח לא הייתי יוצר הפרדה. לכן, וכל מה שאני מסביר, כתוב בספר להיות אלוהים איפשהו. בסדר? לכן, כתוב את זה, תקראו, תראו שכתוב.
לכן, אם אתה חושב על משהו, זה אומר שאתה חושב שיש, לא משנה איך נסלב את זה, בתוכך אתה גם תמיד חושב על נפרדות, ואתה גם תמיד חושב על אחדות, שזה בעצם מה שזה גם אומר. שאתה תמיד חושב, כי לא משנה איך נסלב את זה, כשאתה חושב, אתה תמיד, אם אתה חושב על משהו, אתה חושב על ההפך, זה אומר שזה תמיד נפרדות, ובו זמנית, אתה גם תמיד חושב שהם אחד. עכשיו... זה בעצם התשובה בשבילה, לא. לשאלה... חכה. עכשיו, היא, מה היא שאלה אותי? היא אמרה, איך... אני מפסיקה לחשוב, אמרה, הוא צריך להפסיק את השכל, השכל נשען על החרדה. ואז היא אומרת, החוכמולוגית הזאת אומרת, רגע אחד, אבל זה לא הגיוני לא להבדיל בין דבר לדבר. ואני מראה לה שבתוכה, לא משנה מה היא חושבת, היא תמיד גם לא מבדילה בין דבר לדבר. לא, אם אומרת לאדוני, זה מה שהיא סתם לא חושבה מספיק. אבל בעצם זה רגע, מאחר, אני מנסה להוכיח לה, שהיא עצמה תמיד חושבת שזה גם אחד. גם רק אחד, או גם אחד. ומאחר שהיא עצמה, מאחר שהבן אדם עצמו תמיד חושב גם על האחד, לכן, אם אתה רוצה להפסיק לחשוב, אתה לא צריך להמציא משהו חדש, בסך הכל, בסך הכל תתבונן לעומק על מה שאתה כבר חושב. על מה שאתה כבר חושב. שזה אומר שחשב שהבנת קודם אותי בצורה פילוסופית. אני מסביר עוד פעם. אמרנו כזה דבר, אם את תצליחי לשכנע את עצמך במוח שלך שאין הבדל בין זה לזה, נגמר המחשבה. עכשיו את אומרת, אבל איך אני יכולה לשכנע את עצמי? תשובה, אז בינם איך אני אשכנע את עצמי, למה? איך אפשר לחשוב ככה? אז איך אפשר לחשוב ככה? אתה תמיד חושב גם ככה. יפה. בעצם זה אומר שהמחשבות נמצאות בחלק בתוך התודעה שחושבת הנפרדות, והאין מחשבה נמצא במקום שחושב על המהות. אבל בתוך אחד, בתוך המנגנון, כבר יש את המקום שחושב רק את אחד. יש פה את המקום שחושב על זה. שזה הרקע של המחשבה. זה הרקע של המחשבה. אין מחשבה, זה הרקע של המחשבה, וזה גם קיצור. אז הכל יכול. כן, עכשיו רגע, עכשיו, מה עושים פרקטית? אז בואו ננסה להבין מה המערכת יחסים שבין ההפרדה לבין המקיף. בעצם קודם כל המטרה היא לגרום לך להתחיל לחשוב על המקיף ופחות לחשוב על הצורות. עכשיו יפה, אז הנה עכשיו מצאנו תשובה דרך איך עושים את זה. מה זו הפרקטית? לדוגמה, את רואה שני דברים, את אומרת לעצמך, אני רוצה לראות למה הם זהים. עכשיו, נגיד, את רואה יש אין, למה זה אותו דבר? דוגמה, אני שואל את עצמך. עכשיו רגע אחד, מה שאני מנסה לחדד, שבתוכך כבר יש את המקום שחושב שהם זהים ב-100%. יש בתוכך מקום שחושב שכל הדברים שקיימים במציאות זהים ב-100%. אני צריכה רק להגיע, לחשב, כאילו להיות שם יותר, במקום שם. כן, עכשיו המקום הזה כבר קיים, מה שצריך לעשות זה לגלות אותו. איפה הוא נמצא? פנימי. עכשיו אם את לוקחת שני דברים, ואת אומרת, אני רוצה לראות למה הם זהים. ומתחילים, בכל פעם שבא לך שניים, את אומרת, אני רוצה לראות למה הם זהים, בסופו של דבר, ככל שתיכנסי יותר פנימה, המחשבות על החיצוני יפסיקו לנוע, ואז יבואו פנימי אחר. כאילו, נגיד לדוגמה, נגיד שכשהיית ילדה, היה אכפת לך אם יש לך בובה, אין לך בובה. אז חשבת למהות, לעומק, מה זה משנה אם יש לי בובה או אין לי בובה? ועכשיו משנה לך אם יש לך או אין לך משהו יותר פנימי. אהבה, נגיד. אותו דבר, פנימה החוצה, בדימוי שלנו. לא, אבל כאילו שם... שאלה ילדה הפריע לה אם יש לה בובה או אין לה בובה. עכשיו מפריע להגיד יש אהבה אין לה, אבל דוגמה. אבל אם נכנסים פנימה יותר, כי זה כאילו יותר מהותי, אוקיי? אבל אם נכנסים פנימה, אוקיי, למה אין הבדל בין אהבה לשנאה? אז תגידי, אוקיי, כי... משהו. ואז עוד פעם יש לך הפרדה. ואת עוד פעם בהפרדה. אבל אם את נכנסת עמוק, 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 בסוף את תגיעי למקיף של כל המחשבות,
שהוא כבר קיים בתוכך במערכת. הוא קיים בתוכך כבר. כן, ואז לא תחשבי יותר. ואם תהי שם שקוראים לזה האחדות השקרית המפורסמת, ותיכנסי עוד אחד לעומק, אז תגיד לאחדות האמיתית ונגמר הסיפור. זה יפה. זאת אומרת, אם תגיע, יש לך שתי צורות, מה מקיף אותם, מה מקיף אותם, מה מקיף אותם, מה מקיף אותם, ואז אתה צריך להגיע לעומק כל כך גדול, שאתה לא מבדיל בשום דבר לשום דבר, ואז ברוך הבא לאחדות השקרית, ועכשיו תיכנס עוד אחד פנימה, כי בסופו של דבר, גם כשאתה באחדות, אתה בעצם חושב על עצמך, ואז זה ביחס למשהו, ואז אתה באמת צריך להיות אמיתי, כי עד שהגעת לאחדות השקרית, אתה עדיין בשכל. השכל אומר, רגע, יש הבדל בין הצורות למהות, אז אני בצורות, אני במהות, במהות, בצורות, בצורות, במהות, וסיפורים בעניינים. אז אתה כבר לא יודע, רגע, זה יש או אין, כי אתה גם מבין, כי אתה, תראו, המקום שבו אתה חושב שהדברים זהים הוא איפשהו עמוק בתת מודע. איפה? הכי עמוק בתת מודע. עכשיו, אם אתה מגיע אליו, ואתה מודע אליו, אתה בעצם נכנס לקונפליקט, כי אתה בו זמנית גר רואה ב-100% שזה אין הבדל, אבל אתה גם רואה בו זמנית שיש הבדל. אז אתה מתחיל להסתכל, יש הבדל, אין הבדל, אין הבדל, יש הבדל, ועדיין אתה בשכל, ואז אתה צריך לקחת צעד אחד אחורה, ואז נגמר המשחק, או אז נגמר הסיפור הזה. ואז אתה כבר, ואז אתה כאילו בו זמנית תופס את ההבדלים ואת האין הבדל, אתה בו זמנית חושב על הצורות ועל המהות בו זמנית, ואז בעצם נגמר ההבדל בין מהות לצורות. וזהו, ובזה נגמר הסיפור. טוב, אוקיי, את האחרון פחות לבחתי, אבל... באתי בעצם להגיד לכם שאם זה כרוך בעבודה פנימית במרכאות, לא להבדיל בין דבר לדבר, אז אני אומר, אז תארו לעצמכם כמה עבודה צריך כדי להגיע למצב שאתה לא עובדים לשום דבר לשום דבר. ואף על פי כן זה אחדות השקרית כתעיין בשכל. והאמת היא יותר מזה. כאילו, כמה אמיתי אתה צריך להיות עם עצמך כדי לא להבדיל במשהו למשהו, אבל בסופו של דבר, כשלא תבדיל בשום דבר לשום דבר, אז אתה אומר, אה, זה אמיתי אני? לא, אתה עדיין לא אמיתי, אתה עדיין מבדיל בין הלא להבדיל ללהבדיל. ולכן, אתה תבינו כמה אמיתי באמת צריך להיות, כדי להגיע למקום שאתה באמת לא מבדיל בין הלא מבדיל למבדיל. שעל זה אני מדבר, צורך אליו. אם אני יודעת שאני מבדילה, אז זה לא מבדיל פה בסופו של דבר. אתה מלביש את זה גם מצוות אחרות, בסופו של דבר, הבדיל בין דבר להתפוכו. לא, בסוף, גם אם אתה תבדוק מה המהות של דבר והיפוכו, זה המשחק שיש לך בתוך התודעה בין שניהם. נכון. בסדר, תבדוק את זה. מה אתה הבנת אבל, במה שדיברתי? המסלול הזה... איפשהו, כמה פעמים באתי שהוא חוזר, העניין הזה שאתה מגיע לזה משהו שבסוף אתה רואה שאין את זה. אז אתה בעצם לפי מה שהבנת, אתה מגיע למה שנקרא אין. ואז אתה מבין שעדיין יש הבדל בין... אתה עדיין חווה את ה... אני בעצם עכשיו הסברתי יותר טוב, או פעם נוספת, את ההבדל בעיניי... למה בעיניי? שאלה אחרת. אבל בכל מקרה הסברתי את ההבדל בעיניי לבין כל שאר התפיסות. כי כל שאר התפיסות מושכים אותך לכיוון של אין הבדל. אתה יודע, תתבונן במהות, תראה שזה רק צורה, זה רק אשליה, זה לא אמת וכו' וכו'. כל השכלים האלה... נובעים מהשאיפה למשוך אותך לעבדות השקרית שבו אין הבדל בין דבר להיפוכו. אבל אני אומר שיש אחרי, אם באמת תגיע לשם, אתה תפגוש את האמיתי, ואז אתה תראה שאין הבדל בין המהות לצורה, בין מחויב ואפשרי ורואה וכו'. אבל זה מה שאתה עושה גם כן. אתה מוסיף עוד קליפה אחת, זה הכל. כשתגיע לשם, תראה את ההבדל. אוקיי. נכון, זה נראה אותו דבר. זה נראה אותו דבר. עכשיו, כשתגיע לשם, תבין מה אני מדבר, ובבית מסוים אתה צודק, למה אתה צודק? כי אין לזה סוף, כי לא משנה איפה אתה תגיע, ולכן אתה גם תמיד יכול להתקדם יותר. אתה גם מגיע למצב שסיימת את החיפוש שלך, וגם אתה מגיע למצב שמעכשיו יש לך עד לסוף להתקדם. כל פעם אתה נאחז במשהו, אז יש לו מקיף יותר גדול, ואז אתה משיג את המקיף, וכשהסבת את המקיף, אז אתה עוד פעם בצורה, ואז אתה עוד פעם מקיף, וכולי וכולי, מקיף למקיף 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 עד לסוף. זה כאילו נקרא שהגעת למקיף אינסופי, ועכשיו אחרי אינסוף הזה יש לך עוד אינסוף אינסוף. כאילו, כי הגעת למקיף הגדול ביותר של הכלום, ועכשיו תתחיל להקיף אותו עוד כלום, עוד כלום, עוד כלום, עוד כלום, עד אינסוף, לנצח. אבל אז יש לך סדר אחר, אתה יכול לראות את זה. וזה ההבדל, עכשיו אני אוסיף משהו לרבי נחמן, וזה ההבדל ביני לבינך, עוד פעם, ביני לבינך יש הרבה הבדלים, אבל זה ההבדל ביני לבין מי שתהיה כשתבין אותי.
מה הכוונה, או כשתבין את עצמך, אותו דבר. אני רוצה להסביר, כי רבי נחמן אמר, לעתיד לבוא כולם יבינו את זה. אז הוא אומר, אז אם כולם יבינו את זה, אז איפה יהיה חלוקת השכר? זאת אומרת, אם, איפה בן אדם יקבל שכר לפי המצוות שלו, אם בסוף כולם מבינים את אותו דבר, אז איפה, איפה בעצם יהיה הפרדה בין הצדיקים לרשעים? כי צריך בסוף, בסופו של דבר, אז מה יצא לך מזה שאתה צדיק? אם בסוף עבור משיח וכולם הבינו לי בשם השם וכולם הבינו את האחדות, אז מה יצא לך מזה שאתה צדיק? לרבי נחמן, המענה לזה תשובה במקום אחר, הוא הסביר שבסופו של דבר ההבדל יהיה רק בעמקות החוכמה. זאת אומרת, ההבדל ביני היום, ההבדל ביני היום לביני לפני שנה, שנתיים, מבית משם אין הבדל, מבית שני ההבדל הוא רק במקיפים של האינסוף. עכשיו, מה שזה בעצם אומר, מה שזה בעצם אומר, שכשהוא לדוגמה הבין את עצמו, מבית מסוים, כל מה שאני יודע גם הוא ידע, כל מה שאני מבין גם הוא הבין, אבל בגלל שאני הבנתי את זה, ובגלל שבאופן יחסי בציר הזמן אני הבנתי את זה לפניו, לכן אני מבין יותר טוב ממנו את מה ששנינו מבינים אותו דבר. תראה, מה אתה מבין? כן, עכשיו, מבין מסוים, עכשיו, רבי נחמן מבין כמו במשל של המים, של מי הים, שהמים בים הם, הם בגוב, מבחוץ זה נראה גובה שווה, אבל זה לא בעומקים. עכשיו, זה כמו נגיד שיש לך, נגיד, כוס שמלאה ב-100%, ובקבוק שמלא ב-100%, מי מלא יותר? אתה יכול להגיד שכילת, כולם מרגישים שלמות, אבל הוא מרגיש שלמות יותר גדולה. אתה הבנת, זה מסביר שמבין מסוים, מהיבט מסוים, אתה יכול להגיד, בסופו של דבר, כולם מבינו את אותו דבר. אז איך תהיה דינמיקה נגיד, או אז איפה אתה מתפתח אם אתה מבין? כי בסופו של דבר, גם אחרי שאתה מבין, עכשיו, אחרי שכבר הבנת את המקסימום האפשרי, עכשיו יש עוד מקיף של זה. עכשיו זה דברים שהם לא כל כך הגיוניים, כי זה כאילו דבר היפוכו, אני הבנתי 100%, אני יכול להבין יותר, אבל אף פעם ניחה. אתה הבנת? למה יש לך אינטרס? מבית מסוים, אין לך אינטרס למהר. למה שתמיד יש לך אינטרס למהר, אבל אין לך אינטרס למהר. למה אתה יכול להגיד, אוקיי, אם אני יודע בוודאות שבכל מקרה אני אבין את עצמי בעוד שנה נגיד, אז בשביל מה, כשאתה נכנס, לא שלום, כשאתה רוצה לא להתראות. אוקיי? אלה כאן אנחנו בהפסקה. מבית מסוים, אם אין לך... תקשיב, עוד פעם, לך יש מה למהר, כי אתה לא באמת יודע אם בסוף תבין את עצמך. וגם יש לך מספיק סיבות שאתה רוצה בגלל המהר. אבל בוא נניח, הנה, ועכשיו אמרנו דבר שהוא לא נכון. אני מהר בהכרח... כן. טוב, אני מהר. אוקיי, תתחיל מהר. זה עלי איפה. עכשיו תסתכל. מהבית מסוים, אם מישהו מתחייב לך, תקשיב, ואתה בעוד שנה, מבין את עצמך ב-100%, אתה יכול להגיד, אוקיי, מה אכפת לי, מה קורה בזמן הזה? בעוד שנה, מבחינתי, כל מה שקרה קודם זה כבר אותו דבר. אבל מצד שני, כי אתה אומר, אוקיי, ובעוד שנה אני אהיה מאושר בדיוק כמו הוא, אותו דבר. אני ארגיש אלוהים בעוד שנה, אותו דבר. אבל מה ההבדל? שיש אחד שהתחיל לפניך. עכשיו, מבית מסוים, זה לא הגיוני, כי אתה אומר, אם הוא התחיל לפניי, ועדיין יש פעם מעמדות, אז הוא אומר שעוד לא הגעתי לסוף. אבל לא נכון. מבית מסוים, הגעת לסוף, זה שווה. מבית שני עכשיו אתה יכול להתקדם, עד אין סוף. ומבית נוסף אתה גם לא יכול להתקדם יותר בכלל. הבנו? מה אתה יודעת? מה אתה יודעת? תספרי, מה אמרת? אחד מהם שאהבתי, שאמרת שהמצב הזה כבר קיים בנו, שאנחנו מודעים לאחדות. בגלל שאת לא יכולה לחשוב את ההפך של זה, לכן את לא מודעת לזה שאת מודעת לזה. כמו שמצד שלי, את כן יכולה לחשוב עליהם שזה חושב את הנצורות. אוקיי. מה אחר, מה? מה? אני רוצה להגיע מהר, ועדת כדאי. אני רוצה להיות חכם. אני צריך להיות חכם, או עמוק, או עמקות, כן? מה יקרה אם תהיה חכמה? תיפטרי מהשאלה, אני רוצה להיות חכם. כי השאלה נובעת רק מחוסר חוכמה. לא, אבל אם היא גם רואה שלא, מה זה משנה אם זה יותר עמוק? אני אסביר את ההבדל. לא, אני אסביר את ההבדל. יש בן אדם שיש לו חצי כוס מלאה, או 70% מלא, אז אומרים לו בוא תמלא להגיע ל-100%. אבל אחר כך ההבדל הוא בין 100% קטן ל-100% גדול. 100% של כוס או 100% של קנקן.
אבל זה רק אחר כך. עכשיו, את עוד נמצאת בשלב של להגיע למאה אחוז הראשון. כן, בסדר, אבל מה יש לי מהר? אל תזמור, יום שישי, מה נהיה? עוד מעט שבת, אפשר לגמור. בסוף כולם הגיעו לזה? טוב. את השאלה, מתי זה הסוף? את אומרת, בכל מיני בסוף להשתחרר מהכלא. השאלה באיזה תאריך, את אומרת, מה אכפת לי? בסוף בכל מיני להשתחרר. אם לא בחיים, אז במותי. נכון? יצאתי פה על הלמקה, החוצה לבית קברות, נכון? אז למה למהר? אף על פי כן את רוצה לצאת מהכלא, נכון? כן, אבל למהר זה כבר אתה, יש לך רצון. אבל לא, זה לא, נכון, אבל בכל מיני יש לך רצון. זה לא שהוספתי פה, זה לא שבגלל שאת מהר נוצר רצון. הרצון הוא בכל מיני קיים. כן, אבל יש רצון יותר חזק, אז... רצון יותר חזק? אם אתה לא ממהר, אם אתה לא ממהר, זה בגלל שיש לך רצון יותר חזק לנסוע לאט, נכון? אז בכל מקרה יש לך רצון חזק. בכל מקרה. עכשיו, טוב, טוב, עכשיו אני אספר לכם סיפור נוסף. אז מה שאני סופר, זה שאליסה בארץ הפלאות, וכולם מכירים את הסיפור הזה, ואז אני אוסיף על עוד סיפור. מה שאני סופר, שאליסה בארץ הפלאות שאלה את החתול באיזה דרך ללכת, אז מה אמר לה, לאיפה את רוצה להגיע? אז אמרו לה, אני לא יודעת לאיפה אני רוצה להגיע. אז הוא אמר לה, אני לא יודעת לאיפה אני רוצה להגיע, אז לא משנה באיזה דרך את הולכת, אבל אליסה שהייתה חכמה, היא אמרה לו, כשהיא אמרה לו, אני לא יודעת לאיפה אני רוצה להגיע, והוא ישר נתן את התשובה, אז לא משנה באיזה דרך תלכי, היא המשיכה להגיד לו, אבל בתנאי שהיא תוביל אותי לאיפשהו. כאילו, לא אכפת לי באיזה דרך ללכת, נכון שאני לא יודעת לאיפה אני רוצה להגיע, אבל אני רוצה לדעת שלא אכפת לי, אני רוצה לדעת שפחות אני אגיע לאיפשהו. אז מה שהחתול אמר לה, זה לא משנה באיזה דרך תלכי, אבל היא צריכה ללכת במספיק. זה התוספת. הסיפור אמר לה, לא משנה באיזה דרך תלכי. אבל אם אני רוצה להגיע אליי פשוט, אז אני צריכה ללכת במספיק. כי אם את תלכי ותעצרי, תגידי טוב, לא הגעתי לשום מקום. אבל אם את רוצה בסוף להגיע לאיזה משהו, שבסוף להתעקע באיזה דבר, אז אם אחד נתלך באיזה דרך, תלכי בה. אבל זה נשמע ההגדרה שלך, זה בין במקום למקום. זאת שאלה. אתה הבנת למה התקוות לה, נכון? לא הבנת למה התכוונתי? עוד פעם, זה... מה לא הבנת? אתה רוצה להסבירו לך? לא, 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 באתי להגיד באנלוגיה אליה שאומר, תיסה מהר, תיסה לאט. החלטת שאת לא רוצה למהר, אל תמהרי בכלל, תמהרי סחוק נגמר. החלטת שאת רוצה למהר, תמהרי כמה שיותר. אבל אני לא חושבת, אני לא חושבת שזה תלוי בי, אני... טוב, בסדר, אם זה לא תלוי בך, כל פעם שרע לך, תגיד, זה לא תלוי בי, וזה נגמר הסיפור.